שאנחנו ניכנס להעביר את הדר הראשון, עדיין אנחנו אומרים כל יום, דוד, השם מורי ואישי. אחת שאלתי מאת השם, שבתי מבית השם, אני רוצה להקדיש את זה לקולג' המיוחד ששמעתי כל כך הרבה, הרב ישוע. Hi, Dad. Are we ready to start? No, can you help me speak to get the information? Okay? I don't hear. I'm not ready or prepared. Boys, you coming? Mr. Shimmel said that he's not ready. Are you coming? תודה רבה לכולם, זה היה התחלה. תודה רבה לרבי יהושע. Thank you for being here, yes? Mr. Shimmel, how are you? Good evening. So wonderful to have you with us tonight. Oh, how nice of you to welcome. Yes, you coming? I'm going to speak Italian unprepared. It's you coming? Okay, so with the next one. Okay, fine. I want to first of all thank everyone. תודה רבה לכולם שהשתתפו מרחוק וגם מקרוב. יש אנשים פה מחוץ לארץ וגם בארץ ישראל, מצפון, מפה, מירושלים, מכל הארץ ביחד. וזכות גדול שיש לנו את השמחה בית השואב הזה. ובלי, without any further ado, I'd like to call upon our Rosh Kollel, Rav Daniel Rabin Shlita, to say a few words לכבוד the evening. Rav Dani. Rabbi Yeshua. Yeah. You can hear me? Nice and clear. Okay. אני, שלום לכולם, דבר ראשון. איזה יופי לראות את כולם שמחים, אבל אני לא רואה את החיוכים של כולם. לא רואה את החיוכים. מה, סליחה. אני שם לב שנייה, עכשיו יותר טוב. עכשיו יותר טוב, עכשיו אני רואה חיוכים. עכשיו יש, יהודה, מה אתה מסתכל למטה? אני מסתכל, אני רוצה לראות שכולם, לא רק שומעים... היינו עם כמה ימים עם הילדים בבית. כן, ואני הייתי כמה ימים עם קורונה, אז מה, אפשר לחייך, מה יש? גם קורונה? גם קורונה, ברוך השם, יאללה. עברנו את זה, עברנו את הקורונה, מה? וואו. ברוך השם, היידו לשם, ברוך השם. טוב לראות את כולם, באמת, זו שמחה מיוחדת. שמחה מיוחדת. ישוע, can you... Oh, that's why. היידו עם קורונה? Can you mute everyone? שלום, שלום. אוקיי. יש הרבה... Can you unmute yourself, Dani? רב דני, can you unmute yourself, please? אוקיי, אז תשמע, זה מאוד מאוד קשה לדבר בזום, מאוד מאוד, אבל יש מעלה אחת בזום. אפשר להשתיק את כולם. אפשר להשתיק את כולם, ואין להם מה לעשות, ואפילו אם יש להם שאלות והכל, אין להם מה לעשות. ממש שמחה מיוחדת לראות את כולם. אז אני כבר שבועיים במיטה עם קורונה, אבל... הרפואה האמיתית הגיעה עכשיו לפני כמה שניות, שראיתי את כולכם, ואני יכול להגיד לכם, אני מרגיש בן אדם אחר.
כל אחד לוקח אחד מ-60 מהמחלה, אז לפי זה כמעט ולא נשאר לי כלום. לקחתם את הכל, כמעט ולא נשאר לי כלום. בקיצור, אני רק לא כל כך הייתי יכול להכין, אבל הייתי בטוח שבחיים הולך לדבר ראשון. אבל היה לי טלפון לפני כמה, דיברתי לפני כמה ימים עם בחיים, והוא הפתיע, הוא הפתיע אותי מאוד. ואחרי שהוא דיבר איתי, ידעתי בדיוק מה שאני הולך לדבר, בדיוק. כתוב ב... יש פסוק בשיר השירים. בפסוק כתוב ככה. בפסוק כתוב ככה. שמאי לוי תחס לראשי, השמאל של הקדוש ברוך הוא מתחת לראש שלי, וימינו יתחבקני, והימין שלו מחבק אותי. האריזל מביא, בכמה מקומות האריזל מביא, שפסוק הזה הולך, על היום עם נורויים, ואחר כך על סוכות. השמאל תמיד מסמל לנו את הצד של דינים. דינים הקשים. והימין תמיד מסמל לנו את החסד. אז אומר האריזל שראש השונה ויום כיפה, זה בבחינת שמאי לוי לתחס לראשי, שהשמאל של הקדוש ברוך הוא מתחת לראש שלי. זה הצד של הדינים. אבל כשמגיעים לסוכות, שמה זה ימינו יתחבקני. חיבוק של הקדוש ברוך הוא, זה הרבה יותר מאפילו נשיקה. נשיקו הספיו של הקדוש ברוך הוא זה נשיקה, אבל חיבוק מחבקת את כל הבן אדם. השמחה והאהבה של הקדוש ברוך הוא נותן לנו בסוכות, זה ימינו יתחבקני, זה החיבוק של הימין. אבל הפסוק הזה מופיע, אגב, משהו מאוד יפה. אריזה כותב, כשאתה מחבק מישהו עם הימין, אז, היד הולך מסביב לגוף, עד שזה מחבק אותו ככה. הוא אומר שיש שלושה חלקים. חלק אחד זה עד כאן של היד. חלק השני זה עד היד, והחלק הקטן הוא היד. זה כמו שלושה איברים. אז הוא אומר, זה מרמז על הסוכה, שהסוכה זה שתי תפנות וטפח. השתי תפנות זה הסוכה שמחבקת אותנו. אבל הפסוק הזה מופיע בשתי מקומות. בפרק חץ יש אותה פסוק, אבל שם זה מופיע עם שינוי של אות אחד. שם כתוב, שמאי לוי תחס ראשי וימין לוי תחבקני. כאן, הפסוק שאריזל מביא, כתוב שמאי לוי תחס לראשי. למה הוא לוקח את הפסוק הזה? אז בעבודת הגירשוני כתוב, מדהים, הוא אומר מה שכתוב כאן בפסוק זה ככה, אפילו כשיש שמאל, כשיש בחוץ דינים, וכשיש דינים, זה לראשי, זה רק ההתחלה, אבל זה ממשיך עם הימין יתחבקני. זה מתחיל עם השמאל, תמיד זה מתחיל עם השמאל. אבל גם שהשמאל נמצא, השמאל הזה הוא מכין את הדרך לחיבוק, כך הוא אומר. זה מה שכתוב כאן בפסוק. גם כשיש שמאל, כשיש דינים, אז הדינים האלה מכינים את הדרך לחיבוק של הקדוש ברוך הוא. רבי יושב בר סולובייצ'יק, המכון ל-JB, הוא מביא אותה פסוק, והוא מסביר את זה בצורה פסיכולוגית אפילו. הוא אומר, איך משיגים את האהבה של הקדוש ברוך הוא? דבר ראשון צריכים לתפוס את הרוממות שלו. בלי שיש משהו שתופס אותנו, we have to be shocked. There has to be an electric shock. צריך להיות איזשהו מכת חשמל שמדליק את הבן אדם ומזכיר לו שיש הקדוש ברוך הוא. זה השמאל, שהשמאל הוא מתחס לראשי, זה מדליק אותנו. זה מזכיר לנו שיש הקדוש ברוך הוא. אבל אחר כך זה מביא אותנו לתפיסה
שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. עד שאנחנו יודעים שהוא קיים, איך אפשר לאהוב אותו? השמאל מזכיר לנו שהוא קיים, אבל הוא לראשי, זה רק ההתחלה לחיבוק של הקדוש ברוך הוא. עברתי עכשיו שבועיים של קורונה. זה לא פשוט, בכלל לא פשוט. אפילו בן אדם היפראקטיבי כמוני, זה משתק אותו. משתק אותו לגמרי. פשוט אתה לא יכול לפתוח טלפון, לא יכול להרים טלפון. אבל דבר אחד, זה מזכיר לך בצורה אישית, זה מזכיר לך, you're not in control. אתה לא שולט על החיים שלך. בשנייה אחד, מישהו אחר תופס את ההגה. Somebody else takes control. זה בקטן, ובגדול בחוץ אתה רואה אותו דבר. כשיש את השמאל, זה מזכיר לך שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. אבל לא לשכוח, זה רק ללא אישי. זה רק מכין את הדרך לחיבוק ולאהבה של הקדוש ברוך הוא, שקיים באותו זמן. זה לא שבעתיד החיבוק יהיה. גם בזמן השמאל, אתה רואה את החיבוק של הקדוש ברוך הוא. לראות 55 אנשים שבאים בתוך הקורונה, שבאים בתוך הסגר, עם חיוך על הפנים, להיות ביחד, זה הימין שמחבקת את אותנו. עכשיו, בתוך הסגר, אני מרגיש את הימין. אני יודע שזה קשה להגיד, it's something which is ununderstandable. לבחיים, it's ununderstandable. But I feel the vibes of love. אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית. אני מרגיש את הרגש של אהבה, לא רק כלפיי, אבל כלפי כולם. אנשים ששמחים להיות ביחד. החיבוק הוא לא רק שהקדוש ברוך הוא מחבקת אותנו. We are all within the חיבוק. אנחנו כולנו בתוך החיבוק. מה אני אומר שבחיים הקפיץ את הרעיון הזה, אני אגיד לכם למה. מוטי אמר לי, לא להתקשר לבחיים כל עוד שאני לא מרגיש טוב. בקיצור, חיכיתי עד שאני מרגיש טוב, ואני מתקשר לבחיים. ואני אומר לו, ברוך השם, עברתי קורונה, הכל בסדר, לא לדאוג. אז מה, ברוך השם. עכשיו, דני, חייבים להגדיל את הקהילה. זה מה שהוא אומר לי. הוא לא אומר לי, how you feeling? You feeling good? אתה מרגיש בזה? לא. הדבר הראשון, חייבים להגדיל את הקהילה. זה עושה כזה עבודה נפלאה אנחנו עושים, חייבים יותר. זה בתוך השמאל, החיבוק של אהבה. הימין ההתחבקני זה בתוך השמאל. כשיש את השמאל, מה זה מקפיץ? What does it bring to light? It brings to light the desire, the want. We need more, אנחנו צריכים יותר. אין היגיון, אין שום שכל, אין שום סיבה שהמוסד הזה פורח בתוך הקורונה. אנשים באים, נכנסים לבית המדרש, עם שמחה וחיבוק. יוחאי, רבינו יוחאי, אני חייב להגיד משהו. יוחאי לומד אצלנו אחרי צהריים. יצאו, ברוך השם, אשתו נרדה, וברוך השם, אני רואה את הילדים שם, בזה שלו, ברוך השם, וכן ירבו, שמחים ברוך השם, קופצים שם, תסתכל איזה יופי. בקיצור, 3 שבועות, חודש, הוא לא היה בבית המדרש. לא, תספר גם איך הוא מסכם תוך כדי, זה לא היה קל. אבל הוא נכנס עם חיוך, הוא אומר לי, וואי, זה חיכיתי להיכנס לתוך בית המדרש, איי. הוא פשוט רקד וקפץ לתוך בית המדרש. זה ימין לא יתחבקני. בתוך כל תקופה של שמאל, יש את החיבוק. צריכים לחפש את החיבוק, אבל החיבוק נמצאת,
וזה התקווה שנולדה מתוך השמאל. כל הסגר, כל הקורונה, הולידה חיבוק של אהבה. וזאת השמחה של סוכות. השמחה של סוכות זה שהקדוש ברוך הוא אומר לי, אומר לנו, אני אחבק אותך עם הימין, אותה יד שמאל שהשתמשתי איתה קודם, עכשיו אני מביא את הימין, וביחד יש חיבוק דוב, a bear's hug לכלל ישראל. השמאל הפך להיות עם הימין לחיבוק אדיר היום ונורא. זה משהו מדהים וזה מחזק. זה מחזק וזה מדהים. ותפילתי ותקוותי. דבר ראשון, כל מוסד צריכים סייעתא דשמיא אדירה בשביל להתקיים. והסייעתא דשמיא האדירה מתחילה עם מי שחלם את החלום. ומי שחלם את זה, זה רב חיים. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך בריאות, כוח, שמחת חיים, להמשיך את עבודת הקודש. ואני נותן ברכה לעצמי ולכל חבריי בתוך הכולל, שנוכל להגשים את החלום של רב חיים. We should be זוכה to be able to bring to fruition your dream. The hug, the chibuk dov, the bear's hug which you give us all, the hug which I try, and all those who work for you try to give over. החיבוק שאנחנו מנסים להמשיך הלאה לכולם. ודאי רמותי אתה בכלל, אתה ורב חיים זה ממש יד ביד ידיד, ידיד מלושן יד ביד, ימין בימין, חסד בחסד. אם יצא השם שנזכה להגדיל את החלום, להמשיך את החלום, להמשיך את החיבוק, והחיבוק הזאת חייב, זה החיבוק רק מתוך אהבה סתוירו ותוירו. בלי תוירו אין חברות אמיתית, בלי תוירו אין אהבה אמיתית. כתוב בחזל תחילוסום, אב ובן, תחילוסום סוינים זה זה, וסויפום אויבים זה זה. זה תהליך. כאן כתוב בחזל איך התהליך של לימוד תורה. בלי שנאה בהתחלה, שאני שונא את מי שרב איתי בלימוד, לא נולד אהבה אחר כך. שנזכה לשנוא אחד את השני, ולזכה להביא מהשנאה הזאת לאהבה, לאחדות אמיתית, אחדות אמיתית, בתוך אהבה סתירו. ואם ירצה השם שנזכה לביאס גויאל צדק, במהירו ביומנו, אומן ואומן. ואהרון. כן, שלום. ערב טוב, חג שמח לכולם. איזה כיף להיות חלק מהכולל. ערב אחד, אני רוצה שנעשה שמח ביחד. אז קודם כל, אולי נפתח עם השיר. רבי יהושע דיבר הרבה על אחדות, וגם הרב עכשיו, אז אולי נשיר את השיר. כולם קדושה לך ישנה יחד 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 יחד
בבית לרקוד, לקום ולשמוח קצת ביחד. תקופת בין השאיבה זה זמן לשאוף. זה זמן ששואבים שמחה לכל השנה, על השנה שהתבטלו כל המסיבות. אמן. כל אחד אני חושב מחויב קצת לשאוב שמחה, לשאוב אותה פנימה לתוך השנה, לתוך הבית מדרש. שהקדוש ברוך הוא טוב, צריך לראות כמה שהוא מטיב איתנו, כל מה שעוברים, בכל זאת צריך לשמוח הרבה, תודה לקדוש ברוך הוא על כל השפע. אבל אני תמשיך לשחרר קודל, אולי אישי לכבוד ג'וב חיים? וואו. בוא נשאיר ביחד, כי חיים.
מה איתכם? אתם קורונה? למה אתם לא רוקדים? אני היחיד? סליחה, עוד פעם, תתחיל עוד פעם, ושירקדו! אחד, שתיים, ושלוש, אם אני יכול, אתם כולכם יכולים. מבטיח. תקומו, תקומו, יאללה, נו. עכשיו, לבדק, לבדק. אחד, שתיים, שלוש, עכשיו. שומעים יותר טוב, יותר טוב, אבל עוד לא, עוד לא, עוד לא. יותר טוב, יותר טוב. נו, סליחה, אני רואה כמה. כמה שלא רוקדים, סליחה. חיים, תקום! לביואל, מה הייתה? אתה זקן? לביואל, תקום, תקום, תקום! אביס לבדיק היית! אביס לבדיק, יאללה, נו, עוד פעם. אוי לדוד. אוקיי, זה טרמנדוס. Leave it, yalla! קצת יותר טוב, טיפ-טיפה, אבל עוד לא הגעתם לזה. זה עוד לא החיבוק. אוקיי. עוד לא החיבוק. אוקיי. זה הרוישי.
Mr. Schimmel, it's our greatest pleasure, privilege, honor, and excitement to hear some words that you have to share with us this evening. ודבר שם על מוישם, בעצם היום הזה, בעצם היום הזה, שטז רשי, You can you hear me? Can you hear nice and clear? Me? Yeah, nice and clear, thanks. Yeah. Yes. Yeah. Nice and clear. אף כאן במסושה של מוישה נאמר בעצם היום הזה, לפי שהוא ישראל אומרים, וכך וכך, ורשי says, בעצם היום הזה, he said, when the people want to stop something against the ריבונו של עולם, the ריבונו של עולם, בעצם היום הזה, I will do this. He says, "Av kav misusha shel Moshe neimar be'etzem hayom hazeh, levi shehoy oimrim bekach bekach, im ha'ulu magishim, ke'ein unu manich Moshe, bekach bekach, im unu magishim boy, if we feel." That HaKadosh Baruch Hu wants to take it from us. It's always Udom Shehoyt Seod in Mitzrayim. The Kula is a Yom. The Hoyt Lod is a Mon. The Higgis Lod is a Sloth. The Hed is a Be'er. The Nuzan is a Teure. Ein Udom Anich Hu Yisrael. We won't let God do it. Uba HaKadosh Baruch Hu. הרי מכניסו בחצי היום. You understand, as Rashi says, as wherever it says, בעצם היום הזה, like when people said, the boy said, make it tonight, make a Teva, it's be'etzim, they said they won't allow it. It's be'etzim ayom hazeh that Hashem did it. And that is what be'etzim ayom means. And he said, av kav misusha shel Moshe neimar, be'etzim ayom hazeh. The fish of Yisrael ayman, bekach bekach. אם אודם מרגישים בוי, אודם, אין אודם מניחם מוישוי. אודם, פרטים ישראל, וכל איזה יום, ואין איזה מון, וניח לו איזה סלום, ואין לו איזה בער, ונוסם איזה טרירו, אין אודם מניחם מוישוי. אומר הקודש ברוך הוא, אני הרדי מכניסוי בחצי היום. What does it mean? Ein Odem Anich Moishoi. How you keep a person going if God doesn't want it. It says, Odem Anich Moishoi. What can we do to stop this?
קצת יש. That a harbor, this a harbor of a person. Keeps him going. It keeps the man going. The love of your fellow man keeps the person alive. This has in the manich of Oyeshoi. We, the love that we show for, Moshe Rabbeinu, in the manich of Oyeshoi, that will stop. Will stop his death. A person who feels that he's done what he has done, and there's nothing more for him to do, that is the danger. As long as you have the courage to see the possibility of doing things in the future, ein ohne maliche Reise. Then you can have a chance to live. Because Eitzem Hayom Hazeh means that God gave this koyach. He gave this koyach that you should be able to live. And that's the koyach of Achdus. There's a difference between tshuva meyira and tshuva bahava, which is the time now. And tshuva bahava means it's a tshuva which is positive, a harbor. And when they asked, when they said, "Es Hashem Elokecha tireh," he said, who do you include? Who's S? Miat Purish. He stopped darshaning. But when he saw after Es Hashem Elokecha, there was no problem. Because love, the more you give, the more love you give, the more love you have. That is the koyach of the ruchnius of love. That the more you give, the more you have. There is no problem when it comes to be marble. But just say a few words. On Achdus, on the importance of Achdus. When we founded this koilin, the first thing we were out to do is to make no difference between Haredim and Mamlachti Dati. And Baruch Hashem, we were totally successful in this, because love, which is the motive in our koiler, because we have got a wonderful leader in the Rosh Koiler, Denny, he's an enormous help in this koiler. Till now it was good. Till now it was excellent. Yeah, but from now on it's endless. Baruch Hashem, we've had such a Shmaya is beyond belief in all the people who help us in creating this koilel, and that's the most wonderful thing you can have. We have such a Shmaya
יבשת את השמע ובואי לשלולם, because we have a heart in it. When it comes to S, Hashem lo keo tira, then the question is, what does S come to be barber? What can you be barber to, if you have Yiras Hashem, what can you be marvel on Yiras Hashem? But when you have a Harvest Hashem, you can be marvel and marvel and marvel. And you can be marvel through setting this example of Achtus, which we in this Kollel have been after at all times. You should be able to say, that will grow. It will invite more. There's no question. What does S come to be marvel? After Hashem Elokeichu, if you love God, you can love only God. You can also love, you don't, not only you can, you have to love also. And that's an important thing for us to know. That S comes to be marvel, that the, all the other important principles of Achtus, which you have in which we have in the example of our forebears. Achtus is the key to everything. It's the key to everything. And this key will open up great doors for us, yes, Hashem. And we look forward to that with confidence that we'll have a great year of success, that we will grow in the Kollel, and we will expand the Kollel. And more, and we are inviting others to come and join us. We are open, our doors are open to all the time. Please come and join us. And we'll be pleased. The more people come to join us, the happier we will be. The more good we have, the more we can share. It has no limits. It has no limits. It has no limits, and Rabbeinu Shlomo should give us the possibility to continue with this in the years to come, and we should be Shlomo. One of the great things of our Rosh Kollel is when he keeps on saying the Simcha, the Simcha, the Simcha. And simcha means it's simcha shel mitzvah, and that doesn't only apply on chag, that applies the whole year round. Everything we do has to be simcha, because we know that we are doing what the Rebbeinu Shlomo wants us to do according to the best of our ability. More we cannot hope to do. That's my message for the moment. If I have something more to say, I'll register with Rabbi Yehoshua. Shkoyach, Rabbi Yehoshua. Even though Reb Chaim, you spoke in English, but it was Dvorim Hayotzim Min Alev, because Avo has no limits, has no bounds, and your love for everyone
was shown and was appreciated and was seen. And in Yitzhak Shem, you should be zeicher to spread that love for many, many years to come. Amen. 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 Hey. I want to take if you don't mind a footnote, I'm pleased to say that I have a particular Hasnucha, Hasnucha Shem, my son Yanki helps me in all this work. And he continues to work to save their own lives, and he's got great success. To future generations, Baruch Hashem, and they're going to continue for many, many, many years. Amen. Oh, under your leadership. Amen. Under your leadership. Amen. Amen. Just to request everyone not to unmute your microphone during the singing, because באמצע הזה מבקשים לא לפתוח את השטיק, כי זה מפריע לכולם. תשאיר מהבית, אבל עם השטיק סגור. תודה רבה. רב אהרן. שלום לכולם. איזה כיף להיות איתכם. חג שמח. אני מתחיל בשיר שקט. I'm starting with a slow song, but then I'm going to start to get a dance, and like the Rav said, everybody has to get up and dance, and I'm telling you that me as a musician, I'm waiting for Sukkot every year, because it's called Simchat Beit HaShoeva. The pshat, of course, is that we shoev water, but I really feel that we're shoevim Simcha into our hearts, pumping up a lot of Simcha for the whole year, for the Zman Choref, and it's every year has to do it. This is the time to fill yourself with simcha. So this first song is dedicated to the kollel. En Yisrael nigalim, lo mitoch hatzar, lo mitoch hatiltul, ela mitoch asara bnei adam sheyoshvim velomdim. The geula is coming, bezrat Hashem, bezchut people who are mosrim tatzamam nefesh, lilmud Torah, chag sameach. En Yisrael nigalim. לא מתוך השער, לא מתוך השעבוד, לא מתוך הטלטול, לא מתוך הטירוף, לא מתוך הדחק, לא מתוך שאין להם. אין ישראל נגלים, לא מתוך הצער. מתוך השיעבוד, לא מתוך הטלטול, לא מתוך הטירוף, לא מתוך הדחק, לא מתוך שאין להם מזונות, אלא מתוך עשרה בני אדם, שהם יושבים זה עם זה, לכל אחד מהם קורא בשונה. עם חברות וכולם נשמע עשרה בנדר שהם יושבים זה עם זה כל אחד מהם קורא ושונה עם חברות וכולם נשמע Oh,
Elvis Presley. כתר, עם ישראל נותן לקדוש ברוך הוא כתר, כמובן קורונה זה גם הכתר, אנחנו יודעים שאנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא כתר, כתר מנוחה. תודה רבה, תודה רבה רבי אהרון, על הנעימות, המוזיקה. זכות שלי. כן. אז אולי באמת אני אקצר, אני אעשה להגיד איזה משהו בהמשך למה שנאמר כאן. באמת, הרעיון של הערב הזה, גם בתוך שמחת בית השואבה, זה אחדות. אז דבר ראשון, אני פשוט, בתקופה האחרונה, שלושה אנשים מתוך הבית מדרש אמרו לי שכשמגיעים אלינו, הם מרגישים גן עדן, מגיעים ללמוד בגן עדן. יש תחושה כזאת. מה זה? מה זה הדבר הזה? הגמרא בבבא בסרא אומרת, אומר רבו אמר רבי יוחנן, הגמרא אומרת, עשית הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מאורי של לוויוסון. שנאמר, הסמר לי בסוכה סוירוי. זה הפסוק. בעצם לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יעשה סוכה בשביל צדיקים. אנחנו יודעים שהמנהג, מנהג בישראל, כשיוצאים מהסוכה, אומרים ברכה, יהי רצון כשם שזכינו לישב בסוכה זו, כי נזכה לישב בסוכה סוירוי של לוויוסון. אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה סוכה סוירוי של לוויוסון, כן? אבל אנחנו יודעים שזה בעצם עולם השכר. ויש כאן בסוכה, כשאנחנו נמצאים בסוכה, בחג הסוכות בכלל, זה לא רק מצווה שאנחנו מקיימים, אלא אנחנו גם לוקחים חלק בשכר על כל המצוות. זה גם מצווה וגם שכר על המצוות. מי שירצה לראות את זה בעומק, יסתכל בגמרא ובעבוד אזור, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. שמה, בגמרא בבבא בסרא, הגמרא אומרת, במחלוקת של קורח והדוסוי, כתוב, שגם הילדים, הטף, נבלעו באדמה, יחד עם כולם. שואל המהר"ל, מהר"ל שואל, מה ההבדל כאן בחטא הזה של המחלוקת, של קורח, שגם הקטנים נענשו? הרי כל החטאים קטנים לא נענשים, למה במחלוקת כן נענשים? אומר המהר"ל, משפט מאוד קצר, אבל קולע, יש לך לדעת, הוא אומר, כי המחלוקת הוא גוף הגהנום. ולכן גם הקטן נענש, לא בתור עונש, אלא בתור מציאות. כשמישהו נמצא בתוך מחלוקת, הוא נמצא בגיהנום. ולכן הוא נמצא יחד עם כולם, כל האלה שהשתתפו במחלוקת, אז בעצם נבלעו באדמה, כולל הקטנים. אם כן, אז אם במחלוקת זה ככה, בוודאי ובוודאי, במידה טובה מרובה,
אז מה ההבדל, מה ההפוך, ההפך של המחלוקת זה שלום. שלום, מי שנמצא בתוך מצב של שלום, אז הוא נמצא בגן עדן. זה הגן עדן בעצמו. אנחנו יודעים, הפרי סוכה שלום, סוכה זה נקרא, סוכה זה שלום. ולכן, כתוב בחז"ל, כל ישראל ראויים לישב בסוכה אחת. זה מעניין, הגמרא מדברת על זה בנוגע לאיזה הלכה. אבל המשפט הזה הוא משפט שמאוד מתאר את המצב הזה. סוכה בעצם זה חלק מעולם השכר, וכשנמצאים במצב של ישראל ראויים, כולם להיות ביחד, אז נמצאים כולם בעולם של שכר ונמצאים ביחד. מה עומד מאחורי זה? סוכה, מה מיוחד במצווה של סוכה? זה מיד אחרי יום כיפור, כל ישראל קיבלו כפרה על החטאים, ונכנסים לסוכה. סוכה זה הרי, סוכה, למדנו את זה בשנה הקודמת, מסכת סוכה, זה סוכה סערי צריכים. התחושה כשאדם נמצא במקום הרעי, אז הוא אומר שהוא נמצא במסע, הוא הולך לקראת משהו. יש לו מטרה, הוא מגיע לקראת תועלת ותכלית. וכשכולם נמצאים יחד עם התכלית הזאת לשם שמיים, אז זה סוכת שלום. אז אני רוצה, בלי להאריך, רוצה להגיד את התחושה שאני חושב שכולם מרגישים ביד בן יומין בכולל, בהנהגה של נשיא הכולל רב חיים, והראש כולל רב דני, וזה אווירה של הכל נמצא, הכל מתאים, כולם נמצאים ביחד במטרה אחת, לא משנה, אפשר להביא 1,000 סוגי אנשים. זה כולם בתוך המסלול הזה, שנמצאים לקראת מטרה משותפת, להגדיל תורה ולהדירה, ולעבוד למען כלל ישראל. ושם כולם נמצאים וכולם ביחד עם זה. זה סוג השולם, אנחנו נמצאים בסוכה כל השנה. אז באמת, זה רק בגלל שהאווירה והרעיון, כמו ששמענו את רחיים מדבר על אהבה מקודם, כולם מרגישים את זה, את האהבה הזאת. וכולם שמגיעים, לוקחים חלק מזה. ולא לוקח שום דבר, אלא מוסיף עוד. אז אני מאחל באמת שנזכה לאורך ימים ושנים בהנהגתו של נשיא הכולל וראש הכולל, וגם כל העוזרים והנלווים, מוטי נמצא כאן בשקט, אבל הוא מנוע דוחף ויהושע, כל הזמן בעניין הזה, רפאל, כולם, כל אחד בשמו הוא, אז נזכה לראות את כולכם, כולנו ביחד, להמשיך בשמחה, באווירה הזאת של חג שמחתנו לאורך כל השנה, והלוואי לאורך ימים טובים. שכוח, חג שמח. שכוח. אמן, שכוח. One, two, three, הגיע הזמן לגאולה, הגיע הזמן לגאולה, נשמע היינו ואליהו. הגיע הזמן לגאולה, תודה רבה, איזה כיף שרקדתי איתנו. אני רוצה לסיים שיר אחד, שבעזרת השם על עם ישראל מרגיש עם כל מה שאנחנו עוברים, כל הלימוד תורה שיש, יש לנו שנה של גאולה ממש. שנייה, אפשר לדבר שנייה? שנייה אחת, לפני השיר. רב אהרון, לפני השיר. בטח. אפשר לבקש שיר? כן. אני יכול לבקש. אוקיי. אז לפני השיר, אני רק רוצה להגיד שני מילים, אם אפשר. שתי מילים או שני מילים, אני לא יודע, זה אחד מהם. יש מישהו שפספסנו. בכל מה שדיברנו, יש מישהו שפספסנו, ואני מרגיש חובה להזכיר משהו. אני, עוד לפני שפתחנו את הקהילה כאן, יש לי קהיל אחר שאני מגייס כסף. העבודה שלי חלק מזה הוא לגייס כסף. ולפני הרבה שנים, הייתי אצל ידיד טוב, ואשתו קרא לי למטבח. ואשתו אמרה לי משהו. הוא, בעל הבית, הוא אולי התורם הכי גדול שהיה בדור לעולם התורה. אז היא אמרה לי ככה, דני, remember something for the rest of your life. תזכור משהו לכל החיים. Anything that a man gives
כל מה שהגבר והבעל עושה, שתדע, האישה יכולה לקלקל. זה מומחיות של אישה שיודעת לקלקל. ואם הבעל עושה דברים טובים, אז יש אישה שעומדת מאחורי בעלה. אני רוצה להזכיר את, את הנסיעה של הכולל. If you don't mind, I would like to call her the way I know her. אני מכיר אותה, my auntie Anna. הרבנית, האישה, הגברת חנה שימל, שבלעדיה לא היו חלומות בכלל. החלום לא היה נולד. כל החלום וכל האהבה בא ממנה גם. רבי אהרון שיר לאשת חיים. בבקשה. רק ליוי מחרוי עוד עולה תסתכל יום אחרון יאללה לי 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 צדק, איזה כיף. הגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן הגאולה. אני שולח, ינום אליה. הגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן הגאולה. עוד קצת שמחה, קצת שמחה. ושמחת בחגיך, והיית שמח. חג שמח, תודה רבה רבה. חג שמח, תודה רבה. תודה לכל הילדים המתוקים. תודה לכל הילדים המתוקים שהגיעו. תודה לכולכם. ומי את השם שגם אתם תראו את המדרש שלנו. שקיח. שקיח, שקיח, שקיח. חג שמח. להתראות. תראו, גבא, איזה גודל. תודה רבה לרב דני, יישר כוח גדול, תודה רבה לכולם, לאהרון רזל, ליהושע ולרב חיים, יישר כוח גדול. יישר כוח רבי יהושע, יישר כוח על כל התדלות, על כל הדברים, יהיה נחמד מאוד. יישר כוח, כולו שתתפו ממש מכל העולם, יש היו אנשים פה מאמריקה, מצרפת, מצפון, מירושלים, מכל המקום, יישר כוח לכולם שתתפו בעזרת השם, שתצאו ביחד באופן אישי, בקוי, בבי אסקר, עושה את זה, מהר ימין, אומן, יישר כוח. אבל אתה נשארת את זה, אנחנו רואים.